רמת השרון בלבן, יפת בתחלת. אז כאמור, המשחק הלפני האחרון שיזכור את העונה הסדירה יוצא לדרך עם משומר שחזר להרכב. בשבוע שעבר פילבסקי פתח במקומו ואחר כך אלעד גבאי נכנס ושינה כמה דברים. בינתיים משומר החלים והוא תופס את העמדה הזאת. הנה משומר עם כדור קדימה. עזרה. מיכאי ידין, קטן. הכדור הזה של ריף פרץ בידיים של איתמר ניצן. השחקן היחיד ברמת השרון שלא החמיץ העונה אפילו משחק אחד. בוקולי, צ'וצ'וליץ'. מנשרוב. סייף. מאבד את הכדור לצ'וצ'וליץ', אחורנית לקיינן. תורג'מן אל טוואטחה. חוץ של קובי מוסה, הקפטן של רמת השרון. כל הרביעייה האחורית של רמת השרון יצאה ממכבי תל אביב. קובי מוסה ואביסרול וריף פרץ ואורי שיטרית. זה מלבד תום מנשרוב ובן בן יאיר. קיינן, ידין, צ'וצ'וליץ'. משומר מחכה, משומר מקבל, מרים את הראש, שולח כדור ארוך, מייעד אותו לכן עזרה, אבל היציאה היא של סטרול, יחד עם עזרה, וסטרול נותן לכדור שיצא לחוץ. שומר, קיינן של ריכרד נעצר אצל טוואטחה. כדור טוב פנימה, אבל יש נבדל. זהו פרישקין. מר ניצן, עד העונה הזאת היו לו רק 40 משחקים בליגת העל, והיום הוא משחק בפעם ה-26, עונה ראשונה אמיתית שלו כשוער ראשון בקבוצה מליגת העל. מוסה, ריכרד, הכדור פנימה, סייף מחכה לו ולא מקבל. שפחו להתמאמה משהו. אורי שיטרית עם כדור חוץ. שפחו מוקף בירוקים, משתחרר מהם, כדור רוחב, ועבודה טובה של אמיר אדרי. שהיה מוקף בירוקים. 10 קבוצות מפרידות בין מכבי חיפה לבין רמת השרון. 10 קבוצות ו-21 נקודות. לא הרבה. 21 נקודות לא הרבה. שפחון. אחוז
חוזרים אל האירוע הקודם, אל הפריצה הזאת הנהדרת של יוסי שבחון, שמשתחרר טוב, שולח כדור, רוחה מחפש את אג'יץ', אבל יציאה טובה של אמיר אדרי. חיים שבו. נמתח. לא כל יום, הוא אומר לעצמו, לא כל יום, אנחנו מגיעים למצב כזה. זה היה מצב של גול, באמת. כשאתה אומר ש-21 נקודות זה לא הרבה, רציתי רק להגיד לך שהמרחק בין הפועל תל אביב למכבי תל אביב הוא 24 נקודות. רק שתדע. אמין לי שאני יודע את זה. מחר הדרבי. שבחון. אג'יץ'. שבחון מנסה לתפוס מקום. עכשיו, יחד איתו גם אביחי ידין. שבחון משתחרר. אל הרחבה. ריכרד מגיע אל הכדור ובועט גבוה. רמת שרון לוחצת, רמת שרון רואה שאפשר, גם בצד של שבחון כבר פעמיים, תוך דקה מגיעים למצבים, שבחון בפעם השנייה מכניס כדור מצוין, שעם טיפה יותר רגישות בביתה יכל לעשות מזה שעה. שומר. שרו מוריד את זה לשבחון, מקבל בחזרה קטן, פרישקין, תורג'מן רואה את טוואטחה, טוואטחה חופשי כדי לעשות את הדרך ולהגביע, עזרא מחכה לכדור הזה, תורג'מן מחכה, אבל פרץ נמצא שם. שבעיה, ראית מכבי חיפה מגיעה לעמדה כזאת, במקום להכניס, להרים את הכדור כמו שצריך, יש בעיה בהגבהות כדורים של המגינים בארץ. קטן, בוקולי, עזרא, יניב קטן, טוואטחה, שוב אף אחד לא מכסה אותו, אף אחד לא מפריע לו לעשות את הגיחות מהאגף השמאלי, אל אביחי ידין, בוקולי, ידין, קני סייף גם תומך בחלק האחורי, שיטרית. כדור של רייכרד הולך אל אג'יץ', יחד איתו קיינן, אג'יץ', פתח את העונה מצוין, אבל נחלש בהמשך, גם סבל מפציעה. שוב רמת השרון והכדור הזה בידיים של אדרי. זה השלט של וסילי, האוהד הכי מפורסם שיש למכבי חיפה, לרפי דן היקר, מאחלים החלמה מהירה, כולנו מאחלים לו החלמה. כבר אמרנו שהיום רובן ריוס חזר לארץ, וכאן לפני המשחק האוהדים של מכבי חיפה לא הפסיקו לעודד אותו, אבל הוא לא נמצא כאן, הוא רואה את המשחק. אני לא יודע מה הוא מבין, אבל כשאומרים רובן ריוס, הוא בטח מבין. הוא מבין טוב מאוד. טוואטחה! ביום רביעי, הקשר הספרדי יהיה בפני בית הדין המשמעתי של ההתאחדות לכדורגל, ואז ישלם את המחיר על הכניסה הפראית שלו. ישלם וישלם ביוקר. קיינן, קטן, ידין, טוואטחה. גוסטבו בוקולי, משומר. כדור טוב לעזרא. מה יהיה עם הביתות האלה? קיבל כדור מצוין, 16-17 מטר. אבל יותר טכניקה, יותר דיוק בביתה. אנחנו רוצים שערים, השבוע לא היה מספיק שערים עוד. ואי אפשר להתעלם משתי הקבוצות, במשחקים האחרונים שלהם, חיפה נגד בני יהודה 2-2, ורמת שרון נגד מכבי פתח תקווה 3-3. תשמע, שתי הקבוצות חמות מבחינת שערים. מה שהיה היה, אנחנו חיים על העבר, על העתיד, לא על העבר. על העתיד, טוב, העבר, מה זה, כולה לפני שבוע, זה לא עבר. מבחינת כיבוש שערים, אז
מכבי חיפה כבשה הכי מעט בבית העליון חוץ מבני סכנין, גם הפועל תל אביב כבשה, למרות שהיא מדורגת שישית, כבשה יותר ממנה, קריית שמונה כבשה יותר ממנה, באר שבע ומכבי תל אביב בכלל. כדור חופשי של רמת השרון, אג'יץ' אל הכדור, אדרי עודף, ועכשיו זה נהדף לשמון, אבל יש שריקה של אלון יפת. אדרי כועס. מה הוא רוצה? על מה הוא כועס? השופט שרק. למה? אני לא מבין את השחקנים. לא, על הכניסה של אג'יץ'. כאן, על המקרה הזה הוא כועס. הצלחת להבין מה הוא אמר? תשמע, גם יפת עמד קרוב ונפנף אותו די מהר ובצדק, כאילו, שחקן ששומע את השריקה, מה יש לו לבוא בטענות לשופט? מה? עבור אלון יפת השופט, זה המשחק ה-13 העונה הזאת. מכבי חיפה הוא שפט כבר 3 פעמים, בהפסד להפועל חיפה בדרבי, בהפסד למכבי תל אביב ובניצחון על הפועל תל אביב. שרי פלח, שלא משחק היום בגלל צבירת כרטיסים צהובים, ראה מיפת העונה הזאת כרטיס אדום. באותו משחק שבו הולך גם אורל גני מהפועל תל אביב. טוב, זה השלט שמניפים לראיוס, אסטמוס קונטי. ראיוס, אסטמוס קונטי, אנחנו איתך. ומלבד השלט הזה, האוהדים של מכבי חיפה לא מפסיקים גם לקרוא בשמו, לעודד אותו. רובן ראיוס, עולה, עולה, עולה. כל אחד... ינקלה שחר יושב כאן, גם ראש עיריית רמת השרון, רמת השרון איציק רוכברג. את השלט הוא ידע לקרוא בבית, זה בטוח. גם אתמול הורחקו שני שחקנים במסגרת המחזור ה-26, שניהם אגב, שניהם שחקנים זרים, גליינור פלט מהפועל באר שבע וטוניס מביתר ירושלים. ובכלל, אם נסתכל על 52 הכרטיסים האדומים שהונפו, רגע, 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 אתה מחכה לכדור הזה, הכדור הזה יוצא לחוץ, רצה לכבוש מזווית אפס, אני חושב שמצב כזה, הוא עבר את השחקן בצורה כל כך מתוחכמת ויפה, היה צריך להרים את הראש ולתת לפינה הרחוקה. היו שם שני שחקנים של מכבי חיפה שיכל למצוא אותם ויכלו לעשות שער. בשכונה קוראים לזה מברשת, ואני רואה את הדרבי של מחר כבר היום. מצד ימין יהודה קצב, קשר במכבי תל אביב, מצד שמאל לידו, מצד שמאל שני האחים לבית אקוז, אבל האיש במרכז התמונה הוא סמל ומופת של הפועל תל אביב, ינקה אקוי, ששיחק בלם, ובימים האלה כשמזכירים את עומר גולן כמי ששיחק רק בקבוצה אחת בארץ, גם את אקוי צריך להזכיר שלא נטש, הוא שיחק בהפועל תל אביב את כל הקריירה שלו, שיחק איתך הרבה משחקים. אחד השחקנים הענקיים שהיו בהפועל תל אביב, אחד מה... רגע, בוא נראה, בוא נראה את תורג'מן, בוא נראה עכשיו, מקבל את הכדור, מפלס לעצמו דרך, אבל לא מצליח להשתחרר. עזרה, השאיר לו כדור מצוין. שמגיעת יד והכדור יהיה של מכבי חיפה. כן, ג'ימי. אני חייב עוד כמה מילים על... אני אתן לך, על אייקויז. אם הייתי נותן לך שעה, לא היה מספיק לך, נכון? כמה מילים עוד תקבל, אבל רק רגע, בוא נהיה עם הכדור הזה שמשומר, שולח לפרישקין, עזרה, משומר. דקל קיינן, אביך ידין, גם הוא לבש אדום בקריירה שלו והיה שותף לדאבל של הפועל תל אביב בעידן אלי גוטמן. פרישקין, משומר. ריכר. טוואטחה.
לא יום מוצלח במיוחד של קובי מוסה, וטעותך עכשיו עם כדור הרוחב, וההזדמנות הגדולה מנוצלת, ומכבי חיפה עולה ליתרון של 1-0, כשהכל מתחיל אצל המגן קובי מוסה, אותו מגן שלפני דקתיים אלון תורג'מן העביר לו כדור בין הרגליים, וכמעט, וכמעט זה הסתיים בשם. גם הפעם איבוד הכדור שלו מנוצל על ידי טעותך, ועושה את הכדור פנימה. הנה אתם רואים כאן, כאן בדיוק טעותך. הייתי אומר כדור רשלני אפילו של קובי מוסה. במצב של הקבוצה הוא צריך להיות יותר אחראי ולא לחפש לעשות או לעבור שחקן מהיר מאוד כמו טעותך, ואז טעותך מקבל את הכדור חופשי, מכניס כדור רוחב, ומזה נוצר השער של מכבי חיפה. שער מספר 11 של אלון תורג'מן, מכבי חיפה עם 1-0 על רמת השרון. כל התחתית מאוד מאוד מרוצה מהשער הזה. בינתיים הייתה שם עבירה של קטן על רייכר, ויש גם שריקה. שטרול, שיטרית, כן, היא סייף. הרי היינו מדברים על אקויז, היינו מפסידים את השער הזה. ככה ראינו את השער, ואת אקויז יהיה לנו זמן, אנחנו נשמע אותו. אין בעיה, אין בעיה. עונה מצוינת, מצוינת לאלון תורג'מן. ספק שחיפה עשה רכישה מאוד טובה, וזה שרכשה אותו ממכבי נתניה, שחקן שהוכיח את עצמו. הוא לא מכבי נתניה. לא, אבל שחק בנתניה, לא? לא, לא, אף פעם לא. הוא שחק בהפועל פתח תקווה. מלבד 11 השערים שכבש בליגה, יש לו גם 4 שערים במסגרת האירופית. עזרא, מהיר, מגיע אל הכדור, מול שיטרית, אל הרחבה. אחד, טעותך ישנו. טעותך? פרץ. טוב, אנחנו רוצים לבקר בספסל של אריק בנאדו, ליאב נחמני, אנחנו איתך. כן, אריק בנאדו קורא לאחר השער למגן אייל משומה, מבקש גם ממנו, גם מטלב טעותך, ומיתר השחקנים כמובן להמשיך לשחק על האגפים, ומבקש מהשחקנים לא להגביע את הכדורים גבוה, אלא נמוך וחד. ליאב, תודה. נטע לוינסון, אנחנו איתך. כן, אז מיד אחרי השער שספגו, המאמן חיים שבו מעודד השחקנים שלו, אומר להם, תתחילו לשחק, מבקש מהם קצת יותר לחץ על השחקנים של מכבי חיפה, ומבקש מיוסי שבחון וכן את סייף, קצת יותר ריכוז בפעולה האחרונה עם הכדור. חן חן לך, 11 שערים, יש לתורג'מן כמה וכמה דברים העונה הזאת, אבל מה שאין לו זה צמד. את כל 11 השערים שלו הוא כבש ב-11 משחקים שונים. 8 פעמים מכבי חיפה גם ניצחה, ורק בשני משחקים, זה של קריית שמונה וזה של מכבי תל אביב, היא לא ניצחה. ומי יודע מה יהיה היום? ג'ימי, הבמה וינקה שלך. תשמע, ינקה, יצא לי הכבוד הגדול לשחק עם ינקה אקויז, גם באפול תל אביב וגם בנבחרת ישראל. אחד השחקנים הענקיים שגדלו באפול תל אביב, שחקן, בן אדם, כישרון עצום, יכולת מכל הבחינות. אני בטוח שהיום רן בן שמעון היה שמח אם היה לו שחקן מהסוג הזה של ינקה. אין לו למחר את איליץ', גם קולין שהתחיל את העונה הזאת איננו. ככל הנראה ישחק גרזצ'יץ' בעמדת בלם יחד עם גני. אנחנו כאן במשחק הזה, רמת השרון מול מכבי חיפה. מנשרוב, כדור טוב אל האגף. ריכרד, בן יאיר, מוסה, ריכרד, מוסה, ריכרד,
מנשר פנוי, אבל ריכרד משתעשע ומאבד את הכדור. תורג'מן, העבירה היא של ריכרד, הכדור יש של מכבי חיפה. שחקנים הפועל רמת שרון צריכים להבין שאסור להם להתחכם במשחק כזה. גם קודם כל עכשיו התוצאה היא לרעתם, וגם הייתה התחכמות של קובי מוסה מקודם שעלתה להם בשער. אז שיקחו את זה לתשומת ליבם. שומר אל צ'צ'וליץ' ידין תשמע, בערך הממוצע אתמול היה שער למשחק. אנחנו בדקה 20 קרים שער, איזה רוגע, איזה שלווה. דאגת כאילו, אמרתי לך לשבוע שעבר, שתי הקבוצות האלה שיחקו והפקיעו שערים, אחד הפקיע שלושה שערים, השנייה הפקיע שני שערים. אמרת לי, עתיד, היסטוריה. מנשר, ריכרד. שבחון. הכדור הזה מיועד לקני סייף. צ'צ'וליץ' מולו. ראה הרבה משחקים מהיציע בעת האחרונה של מכבי חיפה. עכשיו הוא במרכז ההגנה. שיטרית. ריכרד. בן יאיר, לא, שפחון שלא מגיע אל הכדור, גם מבצע עבירה, אל תעודך, גם הכדור הזה יש של מכבי חיפה. ירוק הוא הצבע השולט כאן ברמת השרון. קני סייף, ריכרד, אביך ידין מבצע עבירה, הכדור יש של רמת השרון. הייתי אומר עבירה חכמה אפילו, לא פגע בו, לא ניסה לפגוע לו ברגל, אבל חסם אותו בצורה נכונה בכדי שלא יגיע לכדור. אמצע המחצית הראשונה, 1-0 למכבי חיפה, שער של תורג'מן. שער בדקה 15. וואי וואי וואי, נפילה לא טובה של סייף. זה כואב. יהודה פוליקר אומר זה כואב, אבל פחות. הערב הזה באתר האינטרנט שלנו, ספורטינג ליסבון מול פורטו, זה משחק ענק, ענק בליגה בפורטוגל, 9:10, שידור ישיר באתר שלנו, sport2.co.il. קני סייף, איתו 6. שטרית לא מגיע אל הכדור, שומר מרחיק, פרישקין במאבק יחד עם סטרול, הרחקה לא טובה של סטרול, עזרא, חיפש את פרישקין, מצא את פרץ, שטרית, סטרול, דקל קיינן, טוואטחה, ידין, צ'וצ'וליץ', שומר, יניב קטן, חזר היום להרכב אחרי שבועיים שלא שיחק, ידין, צ'וצ'וליץ', בוקולי, קטן אל טוואטחה, שוב טוואטחה לא נשמר, שוב טוואטחה פנוי כדי להגביה, פרץ מוריד את זה בראש. גם קטן לא נשמר, קטן הרבה כדורים מקבל במרכז השדה והוא תמיד הוא מוצא את טוואטחה שעם המהירות שלו הוא גובר על קובי מוסה באגף שמאל ומכניס כדורים לתוך הרחבה. חן עזרא, קטן,
ידין, תשמע ג'ימי, אבל הכיחות האלה של טלב טוואטחה ידועות, מוכרות, אין פה שום דבר מפתיע, ואף אחד לא מפריע לו לעשות גיחות, הוא בישל את השער. גם זה לא עזר לרמת השרון כדי מישהו שקצת יקשה עליו? לא, לא, השער שהופקע לטובת מכבי חיפה הופקע עקב טעות גדולה של קובי מוסה. תשמע, אתה לא יכול... מי ניצל אותה? את טלב טוואטחה. אוקיי. אתה לא יכול לרשות לעצמך לבוא לנסות לעבור שחקן כזה מהיר כמו טוואטחה, ואז כשאתה מפסיד את המשחק, אז הוא יכול להגיע עד השער. בינתיים בוקולי נמצא שם כדי להרחיק, אל קטן, עזרה, קטן, עזרה, טלב טוואטחה, קיינן, ידין, צ'וצ'וליץ', מכבי חיפה מניעה את הכדור, היא זו שרוצה לקבוע את הכללים במשחק הזה, היא זו שרוצה להכתיב את הקצב. ואיבוד כדור עכשיו מוביל את רמת השרון להתקפה עם קני סייף שמשתחרר, אבל ידין מרחיק. עכשיו העבירה היא אל טוואטחה, כדורי של מכבי חיפה. בוקה ג'וניורס מול ארגנטינוס ג'וניורס היום הזה בבואנוס איירס, שידור השיר. הייתה אווירה, שופט צדק בהחלטה שלו. נכון, לא מדייק, מכבי חיפה עם עוד התקפה, טוב שיש סטרול. שבחון. בן יאיר, קני סייף בא כדי לקבל, אבל טוואטחה במיטבו, עם הכדור. אל פרישקין. ריכרד. שבחון ועג'יץ' בתוך הרחבה מחכים לכדור הזה, ריכרד רואה אותם, הולך על מנשרוב, שיטרית. בינתיים כל ההגנה של מכבי חיפה כבר הסתדרה לה, השחקנים הלבנים נשמרים והחיים יהיו יותר קשים. ריכרד, מוסה, פתיחה של קיינן פעם אחת, קטן פעם שנייה, קטן, שומר, ריחה ידין, יום חמישי הקרוב חגיגה אירופית במשחקי הגומלין בליגה האירופית, פיורנטינה מארחת את מוליכת הליגה האיטלקית יובנטוס, ואתם יודעים שהיה 1-1, פיורנטינה באה הביתה עם שער חוץ. כל המשחקים, כל המשחקים, כל משחקי הגומלין ביום חמישי, כאן אצלנו צ'וצ'וליץ'. הנה אבירון, מלך השערים של כל הזמנים. עודד מכנס לא פה, היי חבר. ראיתי את עודד היום בבוקר, היינו ביחד איזה שעה וחצי. מסרת לו כדורים? כן, כן, מסרתי לו. הבקיע גם. ריכרד. מוסה. בן יאיר. מוסה. ריכרד. מנשרוב. קני סייף,
ניצחון. מקבל פנימה מבן יאיר ובועט בשבחון, כובש את השער הראשון של העונה לזכות רמת השרון. אנחנו עם אחת אחת. הוא התחיל את ההתקפה, הוא קיבל בחזרה, והנה הוא כובש. התקפה מצוינת של רמת השרון, הניעו את הכדור, איזה יופי של פסים מדויקים ובחוכמה גדולה, איזה הכנה וביתה, למרות שהשוער של חיפה יכל לקחת את הכדור הזה. בן יאיר הוא המבשל, יוסי שבחון עושה את העבודה מול דקל קינן, בועט לפינת השער, מכניע את אמיר אדרי, זה רמת השרון במשחק. איפה ההגנה? איך הם עוזבים את, את שבחון במרחק של 7-8 מטרים מהשוער? נותנים לו לבעוט בחופשיות כזאת? מה היה את בול הממוצע? שער למשחק? כן. אוקיי, בסדר. אתה מסודר, מבחינתך מסודר. אחת אחת. דאגת בהתחלה, דאגת. ראיתי איך... אם הממוצע יהיה שכל 15 דקות יהיה כאן שער, כי הראשון... של אלון תורג'מן היה בדקה ה-15 והשבחון, ושבחון עם השוויון בדקה ה-30, אנחנו מסודרים. ידין בוקולי, רמת השרון היא הקבוצה השישית של יוסי שבחון בליגת העל. היה בהפועל פתח תקווה, היה במכבי תל אביב, היה בהפועל תל אביב, היה בהפועל באר שבע, ירד בשנה שעברה ליגה עם מכבי נתניה, וזה שער מספר 58 בקריירה שלו. אתם סופרים גם את משחקי הגביע, אז נגד מכבי אום אל-פחם הוא כן כבש, אבל גם גביע וגם אום אל-פחם עזבו אתכם. השער הקודם שלו היה במחזור ה-32 משנה שעברה, בניצחון 3-1 של מכבי נתניה על ביתר ירושלים בטדי. החזקת כדור מאוזנת, גם תוצאה מאוזנת. שומר, בוקולי, שומר, צ'צ'וליץ', שטרית, בשישה המשחקים האחרונים מכבי חיפה ספגה לפחות שער אחד במשחק. סטרול. מנשרוב. סטרול, פרץ, מוסה, אמא לבן יאיר, רגל של קינן, ידיד, חי הדין. 34 דקות של משחק, צ'צ'וליץ', קינן, בוקולי, החידושים במכבי חיפה כבר בשלב הזה של העונה: שחר אירש מהפועל אפולה ששייך להפועל חיפה, חתם ביום חמישי לשלוש שנים והפך לרכש הראשון בעצם לקראת העונה הבאה.
באפולה הוא משחק על תקן מושאל מהפועל חיפה, גדל במחלקת הנוער של הירוקים, וכעת הוא בעצם סוגר מעגל, העונה כבר כבש 16 שערים בכל המסגרות, עכשיו בשחקן מוביל כמובן, באפולה. לא מתפתח, הוא החזיק אותו עם הידיים. שים לב, אני חונק אותו אפילו. לא עשיתי כלום אותו. כדור חופשי של רמת השרון, תום מנשה רוב. סטרול. שטחון משתחרר טוב. בכלל הכל עכשיו אצלו משוחרר, אחרי שער השוויון שלו. שטרית, אדרי יוצא, אדרי מאגרף, ויש עבירה עליו, הכדור יהיה של מכבי חיפה. אצל שפחון יש לו משחק טוב היום. אתה יודע, כשאתה כובש, הכל משתחרר לך, הכל טוב. לא, גם לפני שכבש, הוא עשה שני מבצעים מצוינים. הארוך הזה מיועד לאג'יץ' אבל לא מדויק. רמת שרון חייבת להיות יותר מדויקת אם היא רוצה להשאיר את הנקודות היום. מכבי חיפה היא לא כזאת מפחידה, זה אפשרי, זה אפשרי אם הם יאמינו בעצמם ויהיו יותר מדויקים. אמיר אדרי פתח בהרכב של מכבי חיפה בשבעה משחקי ליגה, ורק בשני משחקים הצליח לשמור על שער נקי, מה שאומר שזה המשחק השמיני שלו, שישה מהם הוא כן ספג, רק נגד מכבי פתח תקווה והפועל חיפה הוא שמר על רשת נקייה, שני משחקים שהיו בקריית אליעזר. פרישקין, קינן, עזרא, קטן, לא מדייק, שטרית. דקל קינן, אל תוואטחה, בן יאיר בא כדי לחסות, תוואטחה ממהר קדימה, רייכרד. כדור של אבי סטרול, מצד לצד, מגיע למוסה, שפחון. רייכרד, אג'יץ', שפחון, מוסה. יש ענת כדור טובה של רמת השרון, אבל הבעיה שלהם שלא ממשיכים את זה עד הסוף. תום מנשרוב, צ'צ'וליץ', ידין, פרישקין, הקדים את פרץ, טורג'מן מגיע, הוא מסוכן מהטווחים האלה, טורג'מן בוחן את השער, ועכשיו מכין את הכדור הזה לקטן! כדור קרן למכבי חיפה. התקפה טובה של מכבי חיפה, והכנה הייתה הכנה מצוינת, קטן היה חייב לבעוט, להיות יותר, חייב לבעוט יותר בריכוז בכדי לפגוע במסגרת. הכנה מצוינת הייתה. אין יותר טוב מזה לשחקן שבא מאחור, מקבל כדור מצוין, כדור רוחב, רק צריך להיות עם ריכוז. הטעות הייתה של פרץ, בינתיים עזרא משתחרר, משתחל, כדור רוחב יציאה נהדרת של מגזן, עוד כדור קרן של מכבי חיפה. עוד פעם עזרא, תראה את עזרא, עשה עבודה מצוינת, עבר שלושה שחקנים על חצי מטר, במקום לבעוט לשער, חפש לפגיע את השער, אם היה נותן פס רוחב, אנחנו נחזור לזה יותר מאוחר. עוד כדור קרן של מכבי חיפה.
וואטחה בסייף, סייף נשאר עם הכדור, יחד איתו נמצא שבחון, הוא נמצא מול אביחי ידין, הוא לא ממש בלם, הוא קשר, סייף הוא חלוץ טוב, אבל מתברר שגם ידין הוא בלם טוב, והוא משתחרר מסייף ומההזדמנות הזאת של רמת השרון במתפרצת, מהעבר השני כבר עזרה. תורג'מן, הגיעת יד של מנשר ובכדוריה של מכבי חיפה. ארבעים דקות של משחק, שוויון אחת בין מכבי חיפה, מקום רביעי, לבין רמת השרון, מקום אחרון. אבל בתוצאה הזאת, רמת השרון מדלגת אל המקום הלפני האחרון. יש עוד הרבה זמן, 50 דקות ותוספת זמן. הכל מכל וכל יכול להיות במשחק הזה. הצלה אחת גדולה של איתמר ניצן. עזרא לוקח טווח שממנו אפשר להבין שהוא הולך לבעוט לשער. רק שלא יגיע לטול קרם. מפה אפשר להגיע לטול קרם עם כדור. אפשר להגיע לשכונת מורשה. עזרא בועט! ניצן קולק. אתה יודע מי גר כאן בשכונת מורשה? זה ששר, אני רואה ירוק בעיניים על מכבי חיפה, בועט של רמת השרון, חיים משה. חיים הגדול, חיים הגדול, כן. בן רייכרד. גם צ'וצ'וליץ', גם שפחון בתוך הרחבה, גם קני סייף מצטרף, רייכרד, מוסה. עכשיו תבוא ההגבהה. מזג אוויר מצוין כאן במשחק, גם משטח הדשא הוא טוב וזה משפיע על השחקנים, שכן, יש קצב במשחק הזה, והמטרה של שתי הקבוצות להשיג שער ולא להתגונן ולא להישמר, אלא לשחק, לשחק כדי לכבוש, וזה טוב. שבחון, שלחו את הכדור הזה לחוץ כדי לאפשר טיפול רפואי. לא, הוא קם, לא. הוא קם, הוא קם, הוא קם, לא צריך. זה לא נחום תקום, זה מנשרוף תקום. רמת השרון בהתקפה. קינן, טוואטחה, מנשרוף, מוסה, בן יאיר. שומר משאיר את מנשרו על הדשא, מוצא את טוואטחה ממגן למגן, כרגיל טוואטחה פנוי, אף אחד לא מפריע לו כדי להיכנס לתוך הרחבה, ועכשיו כדור הרוחב שלו מוצא את עזרא שבועט למאפייה לתנור. זמן מצוין לתת לכם תזכורת ראשונה לבחירת השחקן המצטיין. אתם נכנסים לדף הפייסבוק של ערוץ ספורט אחד, אתם בוחרים, אחד מכם ייהנה מזה כי הוא יזכה בנופש בישראל. מובילים את מהפכת הלד, מחסני תאורה חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים, מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. דקה וחצי לפני תוספת הזמן, אנחנו חוזרים אל הפגיעה שהייתה כאן של משומר על מנשרוב. לא הייתה שריקה של אלון יפת, הוא נתן להמשיך, ואנחנו חוזרים אל המצב הקודם, אל הסללום הזה שמבצע עזרא, ולהצלה הנהדרת של איתמר ניצן. לפעמים חן עזרא מדלג מעל שחקנים ועם הכדור כאילו איזה... יש לו מהירות אדירה, וגם גם שליטה, גם זריז. ירושלים בשלב רבע גמר היורוקה. You really win it all. What you ever make it all.
רבע גמר היורו קאפ, יום רביעי הפועל ירושלים. שידור ישיר כמובן, אנחנו בתוך הדקה 45. מיד תראו, הנה, זאת הפציעה של תומן השרוב. דקה אחת תהיה כאן תוספת אל 45 הדקות הראשונות. עוד לפני שהיא תסתיים התוספת, אפשר, גם אפשר לומר שאין לנו רבע של טענה אל המשחק הזה, אל הקצב שהיה בו, אל הרצון של השחקנים להשיג מהר ככל האפשר שער יתרון. שרי פנח לא משחק, אז הוא יכול לחייך. חסן אבו זייד מקפריסין הגיע לכאן, החבר שלך ג'ימי. כן, הוא קצת פצוע, אז הוא יכול להרשות לעצמו לבוא קצת לביקור לארץ. רייכרד עם השרוב. רייכרד, בן יאיר, מוסה, שיטרית יחד עם צ'וצ'ולית. שיטרית מגיע אל הכדור, אלן שניות אחרונות, יפת כבר מציץ בשעון שלו, אבל ייתן לרמת השרון עוד הזדמנות, אלא שבנשרוב מאבד אותה ומאבד את הכדור, וחיפה תהיה לה עוד הזדמנות. טורג'מן אל פרישקין, פרישקין מול ריף פרץ, משאיר את הוואטחה, כדור רוחב, ואיתמר ניצן מסכל גם את הניסיון הזה. תמה המחצית הראשונה עם 1-1. המשחק הקודם שלו היה לפני שבועיים, הוא בביתר ירושלים ניצחה את אשדוד 2-0, וקודם לכן היה לו את הניצחון של מכבי חיפה 3-1 על הפועל תל אביב. המחצית השנייה, האחרונה של שתי הקבוצות לעונה הזאת בליגה, יצא לה, והכדור יהיה של מכבי חיפה. ידין ממהר, מוצא את משומר, בוקולי, שומר, צ'צ'וליץ', דקל קיינן, טוואטחה, קובי מוסה עם כדור החוץ אל אג'יץ'. לך אחורה כבר, אומר אלון יפת. הכדור הולך אחורה, בן יאיר וקובי מוסה נמצאים ליד הכדור. זה קוראים לזה סמול טוק. עדיף סמול טוק מאשר, אתה יודע, השופטים של... רגע, בוא נראה את הבעיטה הזאת של בן יאיר. טוואטחה מרחיק אל בן יאיר. אג'יץ' היה שם, אבל הנגיחה הייתה של משומר לידיים של אדרי, והשוער של מכבי חיפה פרץ, לא זה אסטרול, עם השרוב, ריכרד, מוסה, שבחון, בן יאיר, ריכרד, אבי סטרול על ריף פרץ. מוסה, בן יאיר, אג'יץ' בתוך הרחבה, מחכה לכדור, גם שבחון נמצא שם, אבל בן יאיר לא מוצא בכלל את הכתובת הזאת. הוא משתאה, הוא מחכה קצת, במקום, אתה יודע, במקום לפרוץ עם כל המהירות, עם כל הכוח קדימה, הוא משתאה קצת ונותן לשחקן מכבי חיפה לעצור לו את התקופה הזאת. קרן ראשונה של רמת השרון במשחק אחרי 48 דקות, ואוי לקרן הזאת, סתם בזבוז של כדור. טוואטחה
עזרה. טוואטחה הוא השחקן הקדמי ביותר של מכבי חיפה, כבר נמצא בתוך הרחבה, מחכה לכדור, אבל לא מגיע. טוואטחה מצא את עצמו כמו חלוץ חוד. מכבי חיפה זוכה בכדור הקרן השלישי שלה במשחק הזה. הפרש השערים של רמת השרון הוא הגרוע ביותר בליגה, ספגה הכי הרבה, כבשה הכי מעט, 20-50, נצטרך לשפר אותו כי הוא בפירוש פחות נקודה. כמו כל יל תורג'מן, כובש שער היתרון של חיפה עם הגבעה לא טובה, ריכרד. קני סייף מול צ'אצ'וניץ', מול ידין, עדיין סייף. מול ידין, משאיר את ידין מאחור, עכשיו בוקולי. שם מצוין, סייף פרץ, סגרו אותו טוב, אבל היו חייבים, שני שחקני התקפה של רמת שרון, היו חייבים להצטרף אליו בכדי שתהיה הזדמנות להפקיע שער מההתקפה הזו. המשחק הזה הוא חופשי ומשוחרר, בלי שמירות, וסייף שעכשיו ניצב רק מול אביחי ידין, חותך לאגף השמאלי, ובעצם במצב הזה הוא מחפש שחקן נוסף של רמת השרון, ואין כזה. הוא עשה מצוין, הוא יכל... מה מצוין? למה לא ליבות לשער? לא, הוא יכל ליבות לשער, הוא חשב שיבוא אחד משחקני ההתקפה, יצטרף אליו, אז הוא נתן כדור לפינה הרחוקה, נכון? אולי נגמר לו הכוח? לא נגמר לו הכוח, הוא עשה בחוכמה, אבל הבעיה שאף שחקן התקפה לא יצטרף. 50 דקות, 1-1. כדור עבר את קו הרוחב ויהיה כדור חוץ, בזכות רמת השרון. אם רמת השרון אכן תסיים במקום האחרון בטבלה, היא תצא בעוד שבועיים למשחק חוץ מול אשדוד במסגרת הבית התחתון. אבל ניצחון שלה הקפיץ אותה אל המקום ה-13, ואז היא יוצאת למשחק חוץ מול הפועל חיפה. מבחינת הקבוצות בבית התחתון, המיקום יש לו משמעות. בבית העליון כולם נגד כולם, בבית התחתון סיבוב אחד של 7 משחקים, כשהקבוצות הראשונות נהנות מ4 משחקי בית ו3 משחקי חוץ, ואלה בתחתון הפוך. עזרה. קני סייף. איזה יופי, ראית איזה תנועה, איזה מהירות יש לו. השחקן הזה מוכשר מאוד, מוטי. אני רוצה להגיד לך שאני בטוח שבשנה הבאה הקבוצות הגדולות ישימו עליו עין, קני סייף. טוואטחה. צ'אצ'וליץ'. שומר. חיפש את פרישקין, מצא את זרול. קיינן אל צ'אצ'וליץ', ידין, טוואטחה, אריק בנאדו רוצה אירופה. בשביל להיות באירופה בוודאות צריך לס... היכולת הזו לא מספיקה לאירופה. בשביל להגיע לאירופה הוא צריך את המקום השלישי בטבלה, ומי יודע, אולי גם המקום הרביעי יספיק.
ובתנאי שבאר שבע תזכה בגביע. רגע, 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 קטן מחכה לכדור, פרישקין מחכה לכדור, אף אחד מהם לא מגיע אליו. כדור קרן של מכבי חיפה, ובתנאי כמובן שהפועל באר שבע תזכה בגביע ושאו קריית שמונה תזכה ותהיה בתוך ארבע הקבוצות האלה הראשונות בטבלה. כדור קרן של מכבי חיפה, פרישקין, דקל קינן נשמרים על ידי הג'יץ' ומנשרוב. יפת עוד לא נתן את ההוראה לבצע את הביתה, והוא מזמן אליו שני שחקנים ואומר להם נגמר, די, מספיק, לא הראיתי לכם אף כרטיס אבל הבאתי אותם והם בכיס. עזרה עם כדור הקרן והנגיחה עדיפה מצוינת של ניצן. עכשיו הייתה שם עבירה, ויפת שורק ומורה על עבירה. אנחנו נחזור ונראה מיד את האירוע הזה ואת העדיפה הנהדרת של איתמר ניצן אחרי הגבעת כדור הקרן, ואמרתי שהוא הביא איתו כרטיסים, אז הנה הוא מראה לדקל קינן את הצהוב על העבירה הזאת. בואו נראה אותה שוב. כן, קודם כל קינן בנגיחה שלו והעדיפה של ניצן הייתה הרמת רגל מסוכנת, כן, כן, אין ספק. החלטה טובה של השופט, קרוב לאירוע, צהוב מוצדק. העבירה היא על בן רייכרד שמתאושש. ליאב נחמני, מה מזג האוויר ליד הספסל של מכבי חיפה? האמת שקריר, אבל אריק בנאדו רותח, אפשר לומר, על השחקנים שלו, מבקש מהם להמשיך לשחק דרך האגפים. ואגב, פרט מעניין על השער שספגה הקבוצה, אמיר אדרי אמר למאמן השוערים גיאור אנטמן במחצית שהוא פשוט לא ראה טוב את הכדור, כי הכדור פגע בדרך בדקל קינן. טוב, אז גם קריר וגם בנאדו רותח, סימן שמזג האוויר טוב ליד הספסל. עוד מעט גם נשמע את נטה לוינסון ליד הספסל של רמת השרון, מתי ניבוד הכדור הזה יכול להוציא את רמת השרון להתקפה, אלא שגם כאן ניבוד כדור ופרישקין מקבל אותו יחד איתו סטרול. פרישקין עכשיו אל תורג'מן, טוואטחה מגיח מאחור, טוואטחה מקבל, טוואטחה בועט! היית אבל בכדור הראשון מוטי, פרישקין שחקן גבוה, מגושם כזה, קיבל כדור טוב, והייתה איזושהי חצי טעות בה בין שני הבלמים של רמת שרון, אבל הוא לא ניצל את זה. אנחנו עם עוד תזכורת לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אתם בוחרים. אחד מכם יזכה בנופש בישראל. מובילים את מהפכת הלד, מחסני תאורה. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני התלה, כל הבשרים שבעולם. צ'וצ'וליץ'. סטרול, שטרית, עבירה על שפחון, השריקה של יפת, הכדור יש על רמת השרון. חג שמח, חג שמח! סתם, הם התחפשו למאוהבים, זה לא... תחפושת. כן, כן. הלוואי שלא. הלוואי שכולם התחפשו ככה. כדור חופשי של מכבי חיפה, ידין אל צ'וצ'וליץ' מקבל בחזרה, רואה את דקל קינן, הכדור הולך אליו, ודקל קינן אל צ'וצ'וליץ'. לא מומלצים כדורים כאלה לרוחב, כשיש לך אחד כמו שפחון שיכול לחטוף. צ'וצ'וליץ'.
ישראל בוקולי קטן יחד עם סטרול אדורי של רמת השרון. תראה מה שאני מארגן, תראה מה שאני מארגן. תאמין לי, אתה יכול להיות הסוכן שלהם. תחרות נשיקות כאן ברמת השרון לכבוד אחד, לכבוד פורים. ואם אתם שומעים ברקע את הקהל של מכבי חיפה שמח, זה רק כי שובל גוזלן, החלוץ הצעיר שכבש בשבוע שעבר את השער הראשון לרשת של בני יהודה, פשט את האימונית ועומד להצטרף אל המשחק. זהו גוזלן, חמישה שערים כבר יש לילד הזה, העונה הזאת, כל החמישה הם הראשונים שלו בליגת העל. בשנה שעברה כששיחק לא כבש אבל בהחלט בישל. פרישקין, האם הוא ייכנס על חשבונו של פרישקין שלא היה במיטבו? בהחלט אפשר. אין ספק, אני חושב שגוזלן יש לו יכולות מאוד טובות, גם בראש, גם ברגליים, שחקן צעיר, כישרון גדול. מנשרוב אל בן יאיר, מהיר, אבל הכדור הזה יצא לחוץ. פרישקין נשאר, והחילוף הזה אומר שמכבי חיפה תשחק מעטה גם עם פרישקין, גם עם תורג'מן וגם עם גוזלן. מי שיוצא הוא קפטן יניב קטה. לא כל כך מזמן, לא כל כך מזמן, שובל גוזלן תלה תמונות של יניב קטן אצלו בחדר. עכשיו הוא נכנס במקומו, אלה החיים. מנשרוב. שומר. תורג'מן. פרישקין אל הכדור הזה, עכשיו החיים של רמת השרון יהיו קשים, גם פרישקין, גם גוזלן, גם תורג'מן, גם חן עזרה. זוהי הגנה שספגה בבית, 27 שערים. נטע לוינסון, הבטחנו להיות איתך, הנה אנחנו באים. כן, אז לספסל של רמת השרון זה עוד לא הגיע למצב רתיחה, אבל חיים שבו בהחלט לא אוהב את מה שהוא ראה עד עכשיו, מבקש מהשחקנים שלו לא לאבד את הכדור בכל כך קלות. וללחוץ קצת יותר את מכבי חיפה בחלק המגרש שלהם, מעבר לכך כל אתם עוקבים אחרי מצבו של תומן שרוב שכחו מצבו בחצית הראשונה, שבינתיים ירדן סגיב, יוסף אבולאבן ומיכל זנדברג מתחממים. יוסף אבולאבן כבש שני שערים בשני המשחקים האחרונים. שניים קני סייף, שניים הוא. עזרה. זה יופי, העזרה, איזה מהירות יש לו עם הכדור. תורג'מן. כדור טוב למשומר. גם פרישקין, גם גוזלן, גם תורג'מן בתוך הרחבה. בוקולי, ידין. לחיפה יש הרבה אופציות עכשיו להכניס כדורים לתוך הרחבה עם כניסתו של גוזלן, הכישרוני והצעיר. תורג'מן בנבדל. מה קרה כאן לטלב טוואטחה שמדדה על רגלו ממש בשניות האלה? לא הייתה עבירה מיוחדת, אבל הייתה חסימה והוא התעופף באוויר, מנפל לא טוב. כואב לו. בעניין הזה, בעמדה הזאת, אין לאריק בנאדו בעיות. המגן השמאלי המחליף של טוואטחה, שמואל שיימן. עוד על הספסל של בנאדו, רנה בוקרת, עידן ורד, אלעד גבאי, אנדרי פילבסקי והשוער בויאן שרנו. זהו פילבסקי, קטן שנכנס, גוזלן, קטן שיצא, גוזלן נכנס במקומו. ידין, אדרי,
פרישקין. כדור לטוואטחה, הוא בריא, הוא ועוד איך בריא, עכשיו הוא מרים, לעזרה! כדור שטוח, לא הרים, כדור שטוח, לעזרה בעד גבוה. כמו בשער הראשון של מכבי חיפה, טוואטחה בצד שמאל, פורץ במהירות, איך הוא מרים את הראש, במקום להרים סתם, הוא רואה את עזרה, 8 מטרים בועט גבוה, זו פעם שנייה של עזרה שהוא בועט למעלה. כדור שוער של איתמר ניצן. קינן, שפחון, בוקולי. פרישקין, יחד עם סטרול. הכדור מהיר משניהם ביחד. הצפצל המחליפים של חיים שמו מלבד השוער גולן אל קסלסי, מיכאל זנדברג, יוסף אבולאבן, אפרים טקה, לירם קצב, סן מנחם וירדן סגיב. שתי הקבוצות האלה לא יודעת נגד מי תשחק במחזור הבא עד שלא יסתיים המשחק. המחזור הבא של מכבי חיפה הוא בשבת הקרובה של רמת השרון בעוד שבועיים. מנשה רוב, רואתך, בוקולי, גוזלן משתחרר טוב, אל טוואטחה, עזרה מאחור, טוואטחה יודע, טוואטחה לעזרה, עזרה עכשיו עם כדור הרוחב לבוקולי. התקפה טובה של מכבי חיפה שהתחילה עם גוזלן שמסר טוב מאוד לטוואטחה וטוואטחה לעזרה, ועזרה החוצה ל-20 מטר ובוקולי עם שמאל. מיכאל זנדברג עומד להצטרף למשחק. מהמנוסים שבין שחקני ליגת העל. לבש ירוק בעבר. לבש גם אדום. גם אדום. בסך הכל 416 משחקים בהפועל פתח תקווה, בהפועל רמת גן, בביתר ירושלים, במכבי חיפה, בהפועל תל אביב, שם ברמת השרון. פה רמת גן גם. אמרתי. 63 שערים, האחרון שבהם, כאן, במדי רמת השרון. יפת במקום כדי לשרוק וזה יהיה כדור חופשי של רמת השרון. השאלה אם יש מישהו שיכול להפגיז מפה. השאלה אם יש מישהו שיגיד להביך הידין שהעבירה הזאת קצת מוגזמת, כן. מכבי חיפה מובילה בצהובים אבל
21 דקות וחצי עד תוספת הזמן, שוויון בתוצאה. וכשאנחנו 23-24 דקות בתוך המחצית השנייה, יש לנו תשוקה לראות שער, כאן או כאן, אבל לראות. ריכרד חיפש פנימה את בן יאיר. ריס פרץ, צאן. אתה יודע שאיתמר ניצן היה אלוף, זכה באליפות? מי? קריית שמונה. המחליפה של דני עמוס. קינן. טוואטחה. כדור טוב לעזרה. מוסה, בן יאיר. שבחון, ריכרד, מנשרוב. לא מדויק, לא טוב. משומר. בוקולי. עזרה. עזרה משתחרר, מוצא את בוקולי. לפעמים לא תראו שלושה, ארבעה, חמישה משחקים של מכבי חיפה עם בעיטות של בוקולי לעבר השער. עכשיו ראינו שתי בעיטות כאלה תוך חמש דקות. תזכורת לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחת. אחד מכם יזכה בנופש בישראל. מובילים את מהפכת הלד. מחסני תאורה. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. דקה 71. איתמר ניצן עם כדור שוער. אג'יץ' אבל חילוץ נהדר של ידין. שומר. יש מכבי חיפה. טוואטחה מקבל מעזרה מול מוסה. הכדור פוגע במוסה. מכבי חיפה מבקשת כדור עונשין מ-11 מטרים. יפת רואה, ראיתי, הוא מסמן להמשיך. אתם תראו את זה פעם נוספת. כאן טוואטחה מול מוסה. יש כאן נגיעת יד, יש כאן נגיעת יד, יש כאן נגיעת יד ששווה שריקה לכדור עונשין מ-11 מטרים. אנחנו נראה את זה שוב, אבל יש כאן נגיעת יד שבה נותן קובי מוסה נפח לעצמו, ואולי גם מונע שער, כי הכדור הולך לכיוון השער. הנה אנחנו רואים את זה שוב. טוואטחה, לא, זה פנדל, זה פנדל, זה פנדל מארץ הפנדלים. מכל זווית שתראו את זה, אתם תראו, והכדור הזה גם בכלל הולך לכיוון השער. מישהו קופח כאן. ברוח החג אפשר להגיד שקובי מוסה התחפש לשחקן כדוריד, אבל רגע, רגע, עזרה, עזרה. כיסוי טוב של פרץ. בוקולי, ידין. הרבה עיבודי כדור של רמת שרון, שהם נותנים הזדמנות למכבי חיפה ללחוץ ולהגיע למצבים, להגיע לבעיטות. למזלם הטוב של רמת שרון, הבעיטות של מכבי חיפה לא מדויקות. מיכאל זנדר במקומו של קני סייף. גם חילוף במכבי חיפה, עידן ורד נכנס במקומו של פרישקין. ויש כאן בשתי הקבוצות שינוי בסגנון המשחק. עוד תוספת של קשר
וזהו ורד על חשבון חלוץ פרישקין, וגם ברמת השרון ויתור על שחקן קדמי יותר בדמותו של קני סייף במקומו של מיכאל זנדר. ורד אל עזרה, תורג'מן, אנחנו רואים את בבר גוזלן, האבא של גוזלן, הגיע מטבריה הרחוקה. אג'יץ' אל זנדברג. זנדברג אל אג'יץ'. לא הגיע טוב אל הכדור הזה. עכשיו הנגיחה של שפחון. זה מצב טוב מאוד לשער, שפחון היה חייב לנצל את ההגבהה הזאת כי לא יהיו לו עוד הרבה הזדמנויות כאלה. אל עזרה, השעון מתקתק לו, 14 דקות וחצי עד תוספת הזמן. טוואטחה יחד עם בן יאיר, הרגל של בן יאיר שולחת את הכדור לחוץ, וזה יהיה כדור חוץ של מכבי חיפה. בן יאיר עשה עבודה מצוינת בהתקפה הזאת, מנע מטוואטחה להגיע שוב פעם לפינה שהוא אוהב. סטרול מרחיק, רייכרד, צ'וצ'וליץ', עזרה, ורד, והכדור הזה יוצא לקרן. כדור קרן חמישי של מכבי חיפה, חן עזרה יעמוד בפעם החמישית ליד הכדור. בתוך הרחבה דקל קיינן, שובל גוזלן, צ'וצ'וליץ', תורג'מן, ורד, משומר, וזנדר מגיע, עכשיו טוואטחה, ידין. נבדל, נבדל. יש נבדל. אלף שש מאות צופים כאן ברמת השרון באצטדיון השם ינקלה גרונדמן, מרביתם כמובן הקהל הירוק של מכבי חיפה. ינקלה גרונדמן, אחד המאמנים הגדולים שהיו פה, ואחד האנשים העוד יותר גדולים. בן אדם מדהים, היה לי את הכבוד להתאמן אצלו. זו יוסי אבולאבן שהתחיל את העונה הזאת בהפועל באר שבע והגיע בחלון העברות, ועד עכשיו, עד עכשיו הוא מצדיק את המעבר, גם מקבל יותר דקות מאשר קיבל בבאר שבע, וגם מבהיר שכן, יש לו את זה. בן יאיר עם הכדור החופשי.
אנחנו עם חילוף נטע לוינסון. כן, אז יוסף אבולאבן, כמו שאמרתם, שגיע בחלון העברות, הוא זה שייכנס בשבועיים האחרונים, זה כבר, זה מה שקורה, הוא נכנס כמחליף בדקות הסיום וגם הביא את הניצחון מול בני יהודה בדקה ה-90, בשבוע שעבר מול מכבי פתח תקווה, הביא את השוויון. שבו רוצה ככה לרענן קצת את החלק הקדמי ואולי לנסות גם הפעם לקחת את הניצחון בעזרתו של יוסף אבולאבן. תודה נטע, כשאומרים איש מטרה מתכוונים ליוסי אבולאבן. שובל גוזלן יחד עם סטרול, גוזלן וזה ורד שקובע 2-1 למכבי חיפה. חיפשתם את שובל גוזלן כדי שיפקיע, אז הוא מבשל. למי? לוורד. איזה חילוף מוצלח של אריק בנאדו. 2-1 למכבי חיפה. אחד מבשל, השני מפקיע. אבל ראית? ראית את שובל גוזלן איך הסתובב על סטרול? תראה, תראה, תראה את הסיפור ואיך הוא מכניס את הכדור. אבל שחקני ההגנה של רמת שרון חלמה בהתקפה הזאת, היא חלמה ולא סגרה לא את גוזלן ולא את את המפקיע. עזבו אותו לבד, 5 מטרים, לא נשאר לו אלא לדחוף את הכדור. שער נהדר של עידן ורד שמקדים את השומר שלו, הוא בועט פנימה. 2-1 למכבי חיפה. אני יכול לשאול אותך שאלה, מוטי? שאל פני, שאל. כן, שאל. למה שובל גוזלן לא משחק מתחילת המשחק? די, עכשיו יש משחק. 2-1 למכבי חיפה. תורג'מן היה הראשון. שבחו נשווה. ורד בדקה ה-80. ורמת השרון שוקעת עמוק עמוק בירקתי הטבלה. מנשרוב אל זנדברג, יש חילוף ויש חילוף, זה היה חילוף מנצח. שער שני של ורד העונה. תרצו בכלל, שער מספר 14 שלו בליגת העל. אבולאבן משאיר את זה לבן יאיר. בן יאיר יש שליטה טובה בכדור וגם מהירות, והוא רוצה גם כדור עונשין מ-11 מטרים, אבל יפת. הוא יכול לרצות, יפת קרוב וראה את זה, וגם לא הייתה עבירה. תרואתך. תורג'מן. עזרא, תורג'מן, תורג'מן, אל משומר, ידין, סוחט כדור קרן. מי שהיה פעיל מאוד בהתקפה הזאת שבסיומה בועט ידין והכדור יוצא לקרן היה אלון תורג'מן, שהיום הזה חוגג 100 משחקים במסגרת ליגת העל. עד העונה הזאת כבש 17 שערים, כמו שאתם רואים על הגב של החולצה שלו. העונה הזאת 11 שערים, 28 שערים יש לבחור בן 22. זה מאזן לא רע שלוקחים בחשבון כמובן שצעירים כאלה ההופעות הראשונות שלהם לא משחקים משחקים מלאים, וזה נרשם להם משחק, משחקים פה ושם. אבל תורג'מן, העונה הזאת, מלך השערים של מכבי חיפה. זנדברג מחפש את אבולאבן, בן יאיר, שבחון, מנשרוב, שיטרית, בן יאיר, סטרול אל שיטרית, זנדברג, שיטרית, זנדברג, לחץ.
התוצאה הזאת לא תשפר את המיקום של מכבי חיפה, תשאיר אותה במקום הרביעי, ואולי אפרים טקה יכול, לפי ההוראות שהוא מקבל מחיים שבו, יכול אולי, אולי, לשנות את התמונה במעט הזמן שנותר עד השריקה האחרונה. שש דקות ותוספת זמן. הם ימשיכו להיות במקום הרביעי, אבל הם ישתוו בנקודות לקריית שמונה. זה נכון. והחסרו להם שלושה שערים כדי להיות כמו קריית שמונה. אבו לבן מבצע עבירה על צ'וצ'וליץ', והזמן הזה פועל לרעת רמת השרון. מנשה מנשרוב שנפצע במחצית הראשונה וסחב והגיע עד הדקה ה-85, יוצא אפרים טקה, נכנס במקומו. חיים שבו מנסה את כל האפשרויות, הכניס עוד שניים ואפילו שלושה שחקני התקפה. שיטרית ירצה להשוות את התוצאה ויהיה מסופק. ידין, כדור טוב לוורד, תורג'מן בתוך הרחבה, גם עזרה מקבל, יחד איתו פרץ שולח את זה לקרן. איך שלא יהיה, המשחק הזה העלה את ממוצע ההפקעות של המחזור הדל עד עכשיו. תשעה שערים בלבד. טוואטחה. ורד. ניצן וקרן. קיבל תיאבון, ורד. גם אתה רואה שההגנה של, של רמת שרון נותנת לו את החופש הזה, לא נותר לו אלא לבעוט. אין קבוצה שספגה בבית יותר שערים מרמת השרון. אין קבוצה. זה בית זה. גוזלן תורג'מן, דקל קיינן, ורד, בתוך הרחבה, גם טוואטחה נמצא שם, והנגיחה של גוזלן. ראית איזה ניתור? וואו! ראית איזה ניתור של הילד, של הקטן, הכי קטן במגרש. איזה התרוממות נהדרת. בבקשה. עוד כדור קרן. שיטרית נוגח. אבו לבן, יחד עם טוואטחה. ריכרד. חילוץ נפלא. נפלא ונקי של טוואטחה. ורד, בינתיים יש פציעה של בוקולי, אבל ורד ממשיך את המשחק ושולח את זה למשומר, ומשומר בועט לידיים של ניצן. צריך להפסיק את המשחק כדי לאפשר טיפול בבוקולי. יפת עדיין הוא ראה, אבל עדיין נותן למשחק להמשיך. גם רמת השרון ממשיכה את המשחק, גם שבחון ממשיך. קודם בהתקפה, שמכבי חיפה הייתה בהתקפה, מכבי חיפה הייתה בהתקפה, והם ראו שבוקולי פצוע, לא עצרו. אז מה, רמת שרון תוציא את הכדור החוצה? וכשנשארו עוד שלוש דקות. בן ריכרד רואה את הכרטיס הצהוב של אלון יפת. ריכרד כבר הולחק השנה הזאת פעמיים על העבירה הזאת, כשהוא שולח את בוקולי אל הדשא. יפת אמר, בזמן שלי, במקום שלי, אני אראה לו את הכרטיס הצהוב. עם בוקולי תושש והוא נמצא על המגרש, והשעון אומר עוד דקתיים לתוספת הזמן. צ'וצ'וליץ', ורד משאיר את זה, עזרה מקבל, עזרה רואה את גוזלן, הכדור הזה חזק, כמה שגוזלן יהיה מהיר הוא לא יכול להגיע לכדור. טקה ش
שטרית, פרץ, מוסה, ריכרד. מיכאל זמבר מול משומר אל הרחבה, הנגיחה היא של קיינן. עכשיו היציאה של אדרי. עזרא מקבל אל תורג'מן, תורג'מן מול ריף פרץ. צמד הוא לא כבש העונה הזאת אפילו פעם אחת, וגם עכשיו הוא לא מצליח. הכדור בידיים של ניצן. איזה הצלה טובה של ניצן. ככה כמה כדורים טובים היום. אם אתם לא קולטים, הירוק עולה. ואין כאן כוונה לדולרים. מיכאל זנדברג. כדור טוב לקובי מוסה. ורד מול מוסה, כדור הרוחב, מוצא את טקה וממנו לחוץ. תמו 90 דקות המשחק, תוספת של 3 דקות למשחק הזה, לא לפני ששמואל שיימן ייכנס במקומו של טלב טוואטחה. לא, של אלון תורג'מן. של אלון תורג'מן. כך מסיים לו תורג'מן את משחק המאה שלו בליגת העל. אנחנו נחזור ונראה את השער שלו בדקה ה-15 עם סיוע קטנטן שקיבל מרמת השרון. 100 משחקי ליגה, 28 שערים. זהו כרטיס הביקור של אלון תורג'מן שגדל בטוברוק, התחיל בהפועל פתח תקווה ועושה חיל במכבי חיפה. במחסור שבו בני יהודה דלתה נקודה, רעננה 3 וגם מכבי פתח תקווה 3, ההפסד הזה של רמת השרון בהחלט בהחלט משמעותי. דקה אחת עברה, 2 נשארו. רק בשבוע שעבר היינו במשחק של מכבי חיפה שער בשניות האחרונות, וגם אצל רמת השרון ראינו בעת האחרונה שערים בדקות האחרונות, אז מי יודע? מי יודע? שבחון יחד עם צ'צ'וליץ'. המאבק הזה משאיר את הכדור והוא יהיה של מכבי חיפה. לא, של רמת השרון, של שטרית. כדור חוץ אבל. פרץ, מוסה, פרץ לניצן, ומעכשיו 60 שניות לסיום המשחק הזה. סטרול קדימה, אבולאבן מבצע עבירה על צ'וצ'וליץ' והכדוריה של מכבי חיפה. שחורים ולבנים יש רק בגרעינים, יפה. כולם נלחמים בגזענות ובאלימות. אני מברך על הצד הזה של הנהלת רמת השרון שהעניקה כאן לכל אחד גרעיני חמנייה ודלעד בכניסה למשחק. תגיד לי, מה אתה אוהב את הרי ירושלים, יעשו מבצע כזה. אני אבדוק לך. שניות אחרונות, ההזדמנות האחרונה של רמת השרון. גם ריף פרץ עשה את הדרך לחלק הקדמי, אבו לבן נמצא שם, בן יאיר נמצא שם, טקה נמצא שם, וכמעט כל שחקני מכבי חיפה. צ'וצ'וליץ' נוגח, אדרי קולט, המבט לאלון יפת,
שמכניס את המשרוקית לפה ומסיים את המשחק הזה עם ניצחון 2-1 למכבי חיפה, שמשאיר אותה במקום הרביעי, משאיר גם את רמת השרון במקום האחרון בטבלה. זה האיש שבישל את השער, שער הניצחון לזכותה של מכבי חיפה, זה השלט שתומך ברובן ראיוס, אבל נדמה לי שהגיבור האמיתי של המשחק הזה הוא המאמן אריק בנאדו, שביצע שני חילופים, שניהם הובילו לשער הניצחון.